אני לא זוכר את השם של הרחוב. יש פה כל מיני חנויות וחנייה ממול. אני כאילו לא יודע איך להסביר את זה, זה קצת מסובך לי. אתה רוצה שאני אצלם איפה אני נמצא ונשלח את התמונה? זה משהו שמפריע, אני מנסה ואני לומד ואני מנסה. זה כל המבחנים שעברתי עד היום, וכאילו, קשה לי. נמאסתי לא לדעת לקרוא ולכתוב, אני רוצה להיות כמו כולם, אבל אני לא יכול. בא לי לצאת לחיים, בא לי לעשות, לזוז שירות לאומי, משהו. כן. וזה ככה יעזור לי בחיים, לצאת מהבית, לצאת מהחור הזה שיש לי. לחור הזה, לא להיות כל הזמן תקוע בתוך המחשב. אף אחד לא רוצה אותי לעבודה אחד של עד הלקרוא. מבין אותי אבא? כל החברים שלי יודעים לקרוא ולכתוב. נמאס לי שאני צריך להתקשר לאמא שלי או לתומר או לאורן שאני צריך עזרה. נמאס לי להיות תלוי באחרים. יש מלא שלטים ברחוב שאני לא יכול לקרוא ואני צריך הרבה עזרה מהאנשים האלו. אני לבד, כל הזמן לבד בבית ואני לא יוצא. אני אגיד לך את האמת, אני מפחד לצאת מהבית. הנה, נראה לי מצאתי שם של רחוב. יוד, היי, וב, דלת, היי. מה רצית לשאול אותי, דן? בקשר לדיסלקציה שיש לי ולמה לא רוצה לקבל אותי לשום דבר ולשום בית ספר שנעשית כל כך הרבה להשקיע בי כל כך הרבה שנים. בגיל 5 עוד התחלת אולי לחבר 3 מילים בשביל לעשות משפט. אתה מתפתח, אבל הכל אתה עושה באיחור. אתה מדבר כמו ילד רגיל, ואתה נראה ילד רגיל, ואתה רוצה להיות ילד רגיל. אני חושב שבשנה האחרונה התקדמת. אמנם אתה לא יכול לקרוא ולכתוב, אבל אתה מנסה לחבר. רק שאתה צריך לרצות לעשות את זה, כי אתה כל כמעט אתה אומר, אני עייף, וקשה לי ואני לא יכול. כן, אבל נכון. אני יודעת שקשה לך, אבל זה לא שאתה לא יכול, אתה צריך לנסות לעשות את זה. אני מתאמץ יותר. אני יכול להבין אותה שהיא דואגת עליי. אבל אני גם, אני מבין אותה ואני ממש אוהב את אמא שלי. והיא לא מצליחה, כאילו, למצוא לי משהו מתאים שאני אוכל לקרוא ולכתוב. אני יודע שהיא משהו קשה. אני רוצה להצליח. אני יודעת שאתה רוצה להצליח, בגלל זה אני רוצה לעזור לך. בעד כל הזמן שאתה רוצה, אתה מבקש ממני דברים. את הירח אני לא יכולה להביא לך, אני לא יכולה לקנות לך דברים יקרים. אבל הדברים שאני יכולה, אני אתן לך. נעשה את הכל בשביל שתצליח. החיים על פני ה...